מערכת MetaTrader היא למעשה אחת ממערכות המסחר הפופולריות בעולם. לא מחייב שהיא הטובה בעולם בוודאי, אבל היא בהחלט פופולרית. יש לכך לא מעט סיבות, והסיבה העיקרית שניתן להתקין עליה אין ספור תוכניות חיצוניות, רובוטים לאלגו טריידינג וכדומה. כמו כן, יש לה מערכת גרפים די מצועצעת, אבל באמצעות הכלים החיצוניים שניתן להתקין במטה-טריידר, ניתן להגיע לתבניות מסחר מאוד מיוחדות, מאוד יפות, מערכות שמצלצלות לכניסה לעסקה, ליציאה מעסקה, מערכות ניהול אוטומטיות וכדומה. זו אחת הסיבות שהמטה-טריידר, מעבר לכך שהיא מערכת מסחר די נוחה ודי פשוטה, הפכה להיות מערכת מסחר מאוד מאוד פופולרית בעולם. יש לה לא מעט כלים, ועל כל הכלים האלה ניתן ללמוד בערוץ היוטיוב שלנו ובאתר אלבריה הדרכות מקיפות על מערכת המטה-טריידר שתוכלו להכיר אותה. בסך הכל היא מערכת מסחר, היא מערכת הביצוע. היא לא חייבת להיות המערכת שבה תחליטו על כיווני מסחר, אבל היא יכולה להיות גם המערכת שגם תחליטו על כיווני מסחר וגם תכניסו את העסקאות. מערכת המטה-טריידר מאוד דומה בין כל הברוקרים. היא למעשה דומה לחלוטין, אולי בשינויים קטנים מאוד בין ברוקר לברוקר, אבל כל כלי שעובד לכם על מטה-טריידר מסוים יעבוד לכם גם על מערכת מטה-טריידר של ברוקר אחר, ולכן אתם יכולים להקליט תבניות, להעתיק תבניות ולהעתיק כל מיני סטאפים ששמרתם ממערכת אחת למערכת השנייה, זהו, זה לגבי מערכת המטה-טריידר. זו מערכת המסחר שאיתה אתם פותחים עסקאות, סוגרים עסקאות, מנהלים עסקאות, וכדאי מאוד להכיר אותה. אני שוב חוזר ומדגיש שגם בערוץ היוטיוב של אלבריה וגם באתר אלבריה, גם באתר החדש של אלבריה, forexexpert.co.il, תוכלו למצוא אינספור הדרכות בנושא מטה-טריידר על כל נושא קטן שקשור למטה-טריידר. כמו כן, בקטגוריה של פורקס למתחילים, באתר אלבריה, תוכלו למצוא גם מידע על תפעול מערכת המטה-טריידר. חלק מהדברים כבר למדנו בכיתה וידאו קודמים כשדיברנו על הוראות עתידיות, וחלק נוסף בוודאי נלמד בכיתה וידאו עתידים. קל מאוד למצוא הדרכות על מערכת המטה-טריידר בערוצי היוטיוב השונים בארץ ובעולם. אבל אני מבטיח לכם שכל המידע הדרוש לכם על מנת להכיר היטב את המטה-טריידר נמצא באתר אלבריה ובערוץ היוטיוב של אלבריה. תודה לכם ובהצלחה.